זה קלאוד, כן, זה מקליט. זה מקליט. אוקיי, אז אנחנו, היום זוהי הפגישה מספר 94, אני חושב, בזום של Learn Yiddish אונליין. היום זה ה-28, אם אני לא טועה, באפריל, ואנחנו בעצם באמצע קריאת סיפור אלגורי של י' למד פרץ ביידיש, די פרומע קאץ, וזה מה שנעשה היום. אני לא יודע אם נסיים היום או לא. אם נסיים, אז בלה יודעת שיש לנו, היא צילמה כמה וכמה טקסטים מהאנתולוגיה הזאת של החוג ליידיש בזמנו, ואנחנו נצטרך גם להחליט אם לא חוזרים לאברהם יהושע השל, כן? שגם אותו אישרנו באמצע. מישהו זוכר איפה הפסקנו עם די פרומע קאץ? רגע, אני אעלה את זה. אני לא קיבלתי, אתם לא קיבלתם? אוי, אני לא שלחתי לכם, נכון. גם אני לא. רבותיי מכובדים, תסלחו לי, אני שלחתי לאנה, כי היא הזכירה לי, ביקשה, ואחר כך שכחתי, אני אשלח לכם היום, אבל אני תכף אעלה את הטקסט. אוקיי, ולפני כמה רגעים, לא זוכר אם זה היה בלה או שלמה, שאמר שאפרים טוען שעכשיו, לפי הזום שלו, כל אחד יכול להעלות טקסט לאקרן, למחשב. אם יהיה צורך, ננסה את זה, אבל בינתיים בלה תעלה. כן, אני רק מחפשת איפה אנחנו. כן. זה מאוד מוגלס. אוקיי, אני רואה איפה אנחנו. עוד רגע. קודם תגידי עמוד ואחר כך פסקה. כן, עוד רגע. כולם רואים? הנה, עכשיו אמורים לראות. כן. אם אני זוכרת נכון, תזכירו לי שלמה ויאיר, אולי גם יחיל, עזה שיינס, זיפצי, עזה קליינס, עזה מחיה, דיק פויגלה, זול קיין אולם הובה, נישט הוגן. אוילם הבה. אוילם הבה. כן. למרות שבבית יש קמץ, אז זה צריך להיות אוילם הבו, לא? לא. למה? אם את כבר לשון קודש? לשון קודש, אבל כאשר במילה מן הקומפוננט העברי יש בעברית תנועה אחרונה במילה, פה זה קמץ. כן. תנועה אחרונה שהיא תנועה גדולה, וקמץ זה או, זה תנועה גדולה, אז בהיגוי ביידיש זה הופך לאה, כמו למשל בהימה, מם קמץ ה', אז זה בהימה, אוילם הבה. אוילם הבה, אוקיי. בסדר. אז לכאן הגענו, נכון? כנראה שכן. את זה אני זוכר שקראנו. בסדר, אז שלמה, אולי תמשיך משם. Und es kann kein Oilem habe nicht haben. תראו. Ist sicher die Katz. כן. והיא איננה יכולה להגיע לעולם הבא. הציפור, כן? לא יכולה לזכות לעולם הבא, is זיכר די קאץ. is זיכר די קאץ, כך
החתול בטוחה. נכון, שהציפור לא יכולה לזכות לעולם הבא. עכשיו יוסבר למה החתול חושב שהציפור הקטן הנחמד הזה לא יכול לזכות בעולם הבא. תקרא את המשפט הבא. Erstens wascht sich es Deutscheris. לא, erstens wascht es wascht sich es Deutscheris. לא, אתה לא קורא נכון את המילה. wascht es sich. לא, wascht sich es Deutscheris. לא כתוב דייטשריש. אולי דייטשרים? לא, זה לא. סמך. אני לא יודע, לפעמים יכולה להיות איזו טעות, אני לא יודעת, אבל זה מה שכתוב, יחיאל. מה? זה מה שכתוב. רק רגע. שלמה, תגיד את האותיות. ד', W, ט', ש', עין, ר', י', סמך. עין, ר', י' סמך, מתחת לעין יש סגול. לא, זה לא חשוב. דייטשריס. בוא תמשיך עוד קצת לקרוא. Was ist Deutscheris? Mit dem ganzen Leib in Schissele Wasser. טוב. תנסה לתרגם ואז אני אגיד מה אני מבין. כן. מה זה הארשטנס הזה? קודם כל, שלמה. חשוב. ארשטנס זה קודם כל, דבר ראשון. כן, אבל... ראשית. כן, אבל למה אומר החתול ראשית? מה זה הראשית הזה? תראה, הוא עומד מול ציפור, שהוא מרחם עליה, ונותן לה עוד קצת לחיות. כן. ואחר כך אומר, דבר ראשון, הוא רוחץ את עצמו. לא, שלמה, דילגת פה על משהו. מישהו יכול להסביר יותר בחדות למה כתוב ארשטנס, קודם כל? זה איזשהו סדר פעולות שהוא עושה, המשפט הבא מתחיל עם צווייטנס. אוקיי, אז אני אגיד מה, לא רק מה שאני חושב, אלא מה שאני בטוח. אתם צריכים להסתכל שיש כאן טיעון ממשיך לטענה הקודמת. ברגע שהחתול אומר שהציפור לא יכולה לזכות לעולם הבא, היא מתחילה, החתולה, מתחילה לתת נימוקים. ארשטנס זה הנימוק הראשון, צווייטנס, למה הציפור לא יזכה לעולם הבא? למה הוא לא יכול לזכות? הסיבה הראשונה שהציפור לא יכולה לזכות לעולם הבא, עכשיו תתרגם ארשטנס. was sich in es Deutscheris. היא מתרחצת בדייטשריס, אני לא יודע מה זה. סגנון, מה שאני מבין, היא מתרחצת בסגנון גרמני. פה צריך להכיר למה הוא מתכוון. או משכילי. גם משכיל נקרא דייטשה. כן, אבל לא כאן. אחרת הייתה אומרת, אני לא, אולי, כן? אבל מה זה שהיא מתרחצת בסגנון גרמני, או כמו ששלמה מציע, משכילי, כן, למה? תקרא שם את ההמשך שקראת כבר. mit dem ganzen Leib in Schissele Wasser, עם הגופייה בשלמותה, בתוך... לא, לייב זה לא גופייה. גוף. עם כל הגוף בתוך קערת מים.
יפה. אז למה חתול אומר שהיא מתרחצת בסגנון גרמני, או כמו ששלמה אומר, משכילי? מה לא טוב שבגלל זה הציפור לא יזכה לעולם הבא? זה אולי לא סגנון יהודי, יהודים לא מתרחצים ככה, אני לא יודעת. לא, למה? אני לא We יודעת. talk about the German Jews, שלום לכולם. We talk היי, אנה. כן, שלום אנה. about the German Jewish, we talk now. אתם צריכים לקחת בחשבון שפרץ, כן. פרץ נותן בפי החתול נימוקים ומחשבות של חתול, לא של יהודי. עכשיו, איך מתרחץ חתול? מתלקק פה, מתלקק שם, הוא לא נכנס לתוך המים עם כל הגוף כמו במקווה, או כמו הציפור, כן, שנכנס לכל הקערית. אלא מה שטוענת החתולה, הציפור לא מתרחצת חתולית. עכשיו, למה בגלל זה הציפור לא יזכה לעולם הבא? מכיוון שהחתול הוא חתול דתי, אבל דתי באופן חתולי. לפי ההלכה החתולית, לא מתרחצים עם כל הגוף. נימוק הבא, שלמה. צווייטנס. לא צווייטנס. צווייטנס. כן. צווייטנס. לא צווייטנס. צווייטנס. לא, יש סגול מתחת לעין. לא, שלמה, תשמע. ביידיש לא שמים סגולים, אל תסתכל על הניקוד. הטקסט הוא כתיב מיושן. אל תסתכל על ניקוד. צווייטנס, כן? צווייטנס, אוקיי. דבר שני, אז man hat es eingesetzt in Steig, אז man hat es eingesetzt... תמשיך לקרוא. בלה, אפשר להרים את זה קצת? אוי, רגע אחד. אני בינתיים חיפשתי כאן משהו אחר. מכובד הנימוקים של החתול, הציור ירד. In Steig, es schön אחי רואה. אתה דילגת על מילה. תקרא עוד פעם את המשפט. Zweitens, als man hat es eingesetzt in Steig, ist es schon אחי אירוע, חודש היום. אחי אירוע, עד פה, תרגום. כאשר שטייג... לא כאשר, אלא משום ש, או מכיוון ש. eingesetzt, זאת אומרת שנקבע משהו, in שטייג. מכיוון שהושיבו את הציפור בתוך כלוב, כן? כאשר, מכיוון שהושיבו את הציפור בתוך כלוב, is es schon אחי אירוע. כן, רואה. היא נהפכת לחיה רעה, נכון. חיה רעה לא זוכה לעולם הבא. תמשיך. חודש היום, אם כי צעירה, כן. זיס ופיין זינג פויגלה. ציפור מתוקה. מה זה החודש, שלמה? אם כי. כן, אף על פי שהציפור היא... כן, היא חיה רעה, אף על פי... אופ, ברח הטקסט. אוי, רגע, מצטערת. לא קרה כלום. אף על פי שהיא צעירה, מתוקה, והיא ציפור שיר נהדרת. יפה, אבל חיה רעה היא, כי היא בתוך כלוב, ולכן גם הנימוק השני אומר שהיא לא תזכה לעולם הבא. בקיצור, דמה מותר. דמה מותר, בדיוק. וזה חתול דתי, אז כן, יאיר.
אני מצונן היום וקשה לי מאוד לדבר. אוקיי, אנחנו לא נאמץ אותך. אנה. אני לא יודע איפה אנחנו. היינט, אנה, היינט. Hind dos. Okay, I will take from my paper because I don't see so. Hind dos dingen allein. היינט, יש קומה אחרי ההיינט? זה לא. לא. לא, זה אני לא יודעת. בסדר. היינט, דוס, ואחרי המילה אליי, דוס, דוס, אנה, תשמעי. אחרי המילה דוס, שומעת, אנה? כן? אחרי המילה דוס לא קראת את המילה הבאה נכון. היינט, דוס, זינן. זינגן. אולי זינגן. היינט, דוס זינגן עלי. היינט, דוס זינגן עלי. תרגום. זינגר אליין. לא, את מדלגת. אמרנו שאנחנו לא מדלגים על מילים כדי להסביר. קודם כל המילה היינט, והיא מילה קשה כדי להבין מה התפקיד, מה הפונקציה שלה כאן. אבל רגע, פה, דילגנו פה על חצי משפט. haltem schon mehr von Dynamit wie von שולחן ערוך. אז דילגנו. כן. אז אחורה פני, אנה. תקראי בהמשך של מה ששלמה סיים, בלי לדלג. כן. חשבתי ששלמה קרא את זה, אני הטעיתי את אנה. לא. שלמה, מבולבלת, מה אתה אמרתי? לא, אני בלבלתי אותך, אנה. אנה, זה מתחיל בהלט. זה בשורה הראשונה. בשורה הראשונה שבעמוד. נוח עמול? לא. Can you show me with Bella with this cursiva? Yes, the first. Okay. Yeah. Hold, נכון. hold S. לא כתוב הולט, אין כמה, יש פתח. הלט. אס. מוכר, פון. לא כתוב מוכר. מחר. מר. נכון, מר. הלטס מר פון דינמיט. דינמיט, ואי פון... לא ואי. שני ואי ויוד זה וי. וי פון שולחן ערוך. אוקיי. שולחן ערוך זה religious. לא, אנחנו לא מסבירים את הסוף, אלא מתחילים מן ההתחלה לתרגם. הלטס מר. הלטס. So to stop it. לא, זה לא hold, כמו באנגלית. הלטן, ביטוי אידיומטי ביידיש, הלטס, אס הלט. המילה אס, הכוונה לציפור. הלטס. הלטס, מי יכול לעזור? איך לתרגם אס הלט? זה לא פשוט. היא נחשבת, הציפור נחשבת. לא. מוחזקת. בכיוון, אבל לא בדיוק בכלל. אוקיי. הוא מחזיק מחזיק בכיוון, אבל קרוב מאוד, אבל עדיין לא מספיק. תראו, למשל, אם אני בליכוד, כן? לא. מה לא? סתם. בצחוק. אם אני בליכוד, כן? ואני חסיד גדול של דודו אמסלם, אני אומר ביידיש, Ich halt mehr von דודו אמסלם ופון בני גנץ. זה גם בעברית אנחנו אומרים את זה, אני מחזיק כן, בסדר. זה תרגום יידיש. בסדר, אבל הכוונה היא, כן,
איך היינו אומרים במילה, בסינונים אחר, את צודקת בלה, אבל איך נגיד אחרת? מאמין יותר בדודו אמסלם מאשר בבני גנץ. מחזיק נכון. זאת אומרת, מאמין אז אומרת החתולה, בגלל, כן, שזוהי חיה רעה, והיא בתוך כלוב, והיא לא תזכה לעולם הבא, אז החתולה מתחילה לעשות רצח אופי לציפור, ואומר עליו, אס-הלט, הציפור הזאת מאמינה או מחזיקה מאמינה יותר במה? בדינמיט. זאת אומרת, מכיוון שזוהי חיה רעה והיא מסוכנת, אז בטח זה אני מוסיף, בטח, היא מאמינה יותר בדינמיט, זאת אומרת, היא מהפכנית שמוכנה לפוצץ את כל העולם, והיא פון שולחן ערוך. אז היא מאמינה יותר בדינמיט, בטרור, מאשר בספר החוקים של השולחן ערוך, ספר הדינים, איך אדם דתי צריך, אדם או יצור דתי צריך להתנהג. זאת אומרת, יש לנו כאן שיימינג, יש לנו התהליך ברגע שאתה מתחיל להגיד דברים רעים על מישהו, אז אתה ממשיך להמציא עליו כל מיני דברים בהיקש לוגי כאילו, נמצאת בכלוב, כן, בדברים כאלה. אז בטח זה חיה רעה ומסוכנת. תמשיך יאנה. Heint dos singen עד פה. היינט דוס זינגן, ופה יהיה, אני מתערב עם כולכם, שלא תדעו מה זה היינט פה. מי יכול לעזור? מה עושה המילה היינט? שהיינט הרי ביידיש זה היום. מה פתאום? מה זה עושה פה? היינט דוס זינגן. till now? לא. היינט זה now, אבל פה איך נתרגם את זה? אולי בימינו. בימינו זה יכול להיות, אבל פה התפקיד הוא של המילה הזאת שפירושה המילולי זה בימינו, אבל איך נתרגם את זה בתוך הארגומנטציה של החתולה. מישהו אמר מה? סליחה, לא. כן. אני הייתי, זאת אומרת, כשאתה אומר שזה לא היום, אז הפירוש היחיד שאני יכול לראות זה עזוב את השירה לבדה. מה זה קשור? אני רוצה לדבר איתך על דברים אחרים שקשורים באותה חתול. עזוב את השירה היא מתוקה, אבל היא חיה רעה. אתה בתיקון, כן יאיר? במקרה הנוכחי. כן, בסדר. עכשיו נגיד ככה. בתוך ארגומנטציה נגד הציפור, או בתוך מבנה ארגומנטציה בכלל, כשאתה אומר דברים שליליים על מישהו או על משהו, כן? נגיד ניקח למשל שידוך, והשטחן רוצה לשכנע את החתן שהכלה לא שווה להתחתן איתה. אז הוא אומר ביידיש, דיקלה איזה מייסה, הכלה היא מכוערת, דיקלה קומט פונה שלכתר משפחה, הכלה באה ממשפחה גרועה, היינט עיר הילוך, כאילו
ובנוסף לכל זה, ההיינט שזה היום, כאן זה כאילו, ובנוסף לכל זה, דרך ההליכה שלה. כאן, בטקסט של פרץ, היינט דוס זינגן. ובנוסף לכל מה שאמרנו, מה שהחתולה אומרת נגד הציפור, היא אומרת, ובנוסף, היינט, היום, אבל הכוונה היא בנוסף, הצורה איך שהציפור שרה. אל תשכחו, כאילו בנוסף לכל הצרות, או שאפשר להגיד את זה גם משהו חיובי? שאלה טובה, במקרה כאן זה בנוסף לכל המקראות, כן? עכשיו, דוס זינגן, אל תשכחו שהחתולה היא חתולה אדוקה, דתית, ואיך כתוב במקורות שלנו, כל באישה ערווה, כן? נשים ששרות לא באים אפילו לשמוע אותם. אז אומרת החתולה, ובנוסף לזה, השירה שלה, תמשיכי אנה? דוס אויזגלסנה זינגן. תרגום. This song, this not song, this to sing, this voice, כן. this voice of this. אויז גלסנה, מה זה אויז גלסנה? זה מילה לא קלה. מישהו כן, פעם... כן. כן? יודע. מופקרת, היא מופקרת. מופקרת. אויז מופקרת. גלסנה, השירה המופקרת, השירה הלא רליגיוזית, השירה הסוטה, כן? אויז גלסן, תחשבו על גרמנית, לאסנזי, להתיר, השירה המתירנית. כן? lassen Sie it's to live it, ja? lassen Sie גרמנית. כן, הכוונה היא מתירנית, השירה הלא הגונה, השירה הלא... לא צנועה, לא צנועה. לא צנועה, נכון. אז היינט, נוסף על כל הדברים נגד הציפור, השירה, איך אמרת, בלה? מופקרת. מופקרת. תמשיכי, אנה. מופקרת. כן. זינגה, חלס, דוס ציפייפן? ציפייפן is this... לא, קודם, אנה קודם תיקח נכון את המילה. Und das gucken gleich achen schon נכון, השום, סליחה, שום דרך ארץ, כן. עד פה. אז עכשיו החתולה מוסיפה עוד חטאים, עוד דברים לא טובים מנקודת ראותה הדתית. ציפייפן, it's this small bird? לא. צופייפן. צופייפן. It's meaning to do it something, to... לשרוק. לא. רגע. החתולה מדברת על הציפור. מה הציפור עושה? דוספייפן. זה שהיא שורקת. מה זה זאת? כן, אנה, בדיוק. בדיוק, עכשיו, אתם צריכים... פיסקל. רגע. אתם צריכים לדעת, אולי אתם אפילו יודעים את זה מהבית, אצל יהודים, הרי זוהי חתולה דתית כחיה, אבל גם מבחינה יהודית יש לה כל מיני איסורים מתוך היהדות. אחד האיסורים שאני בבית שלי תמיד שמעתי, ובטח שלמה שמע, ויאיר שמע, ואולי בלה שמע, ואפילו אולי אנה, כאשר היינו ילדים, והיינו שורקים,
מה היו אומרים לנו בבית? We are in the cage, in cage. לא, לא, לא. כאשר היינו שורקים, כן? פייפן, מה כילדים קטנים, היו אומרים לכם בבית משהו על זה? שזה מה שעושה שגץ. יהודים לא שורקים. נכון. ולמה יהודים לא שורקים? זה היה משהו אטביסטי. כל שריקה שאני הייתי משמיע, ההורים שלי מיד, כולל הסבא והסבתא שגרנו איתם, היו אומרים, אסור לך, יהודים לא שורקים. ואני, נכון? יאיר אמר כן. שלמה, כן, כן, ברור. כן, כן, נכון. בסדר, כן, כן, אבל למה? אולי תסבירו לי למה אצל יהודים אסור לשוק. בלה? אני זוכרת ששייכו את זה לגויים, הגויים שורקים. נו, שגץ. אז מה? הגויים גם מדברים, אז אסור לדבר. לא זוכרת אם חקרתי משהו בעניין הזה. לא, אני דוחק אתכם לפינה, מפני שלדעתי יש כאן פריט בקולטורגשכטה, בתולדות התרבות היהודית, מאוד מאוד חשוב. לא מנחשים למה? לא. שלמה. לא יודע, יכול להיות שפייפן זה מיוחס לרועי צאן גויים או משהו כזה. נו, אז מה? רועי צאן גם מנגן על חליל, אז מה, אסור לך? אני לא יודע, אין לי מושג. אני רוצה להגיד לך שהאיסור של השריקה מופיע גם באחד השירים של גבירטיג. אתה זוכר את השיר? אני לא זוכר את השיר הזה. ברייזלה? הוא שורק, אני חושב, הוא שורק לה שתבוא, ואז היא מבקש ממנו להפסיק לשרוק, שזה לא יפה. זה רייזלה. יכול להיות. כן, נכון, שכחתי, אבל זה נמצא שם. אז השאלה היא, זה עניין יהודי אטביסטי. אתן לכם עוד דקה לנחש. מה זה אטביסטי? אטביסטי זאת אומרת איסור או התנהגות שעוברת ב-DNA מדור לדור. כן. ואצל יהודים זה עבר מדור לדור. אתן לכם דקה לנחש ואז אני אגיד מה שאני משוכנע שזה. אולי זה קשור לכלבים ששורקים כדי לקרוא לכלבים, ויהודים מפחדים מכלבים? זה בכיוון רחוק מאוד. טוב, אז אני אגיד מה אני חושב, ואני חושב שאינני טועה. מכיוון, סליחה, פרופסור, atavism is regression to the evolution, so the datim are regression to evolution. כן, כן. עכשיו, תשמעי, מכיוון שכולכם, חוץ מאנה, אתם צברים, אז אתם לא גדלתם במזרח אירופה. הדבר הזה שאסור שיהודי ישרוק, כנראה, ואני כמעט משוכנע שאני צודק, קשור לאנטישמיות נגד יהודים ולפחד מן הגויים. השריקה זה דבר אופייני לגויים שמהם יהודים פחדו תמיד, מכיוון שידעו מה היחס של הגויים אל היהודים. השריקה הפכה למין סמל של גויות מאיימת. לא יודע אם אתם מסכימים עם דעתי, אבל זה שזה חדר בדורי דורות לתוך משפחות יהודיות, והיו אומרים לנו, כן, יהודי לא שורק, ומשתמע מזה שגוי שורק. עכשיו, אם גוי שורק, וגוי זה איום על יהודים,
עד כדי כך, אתן רק דוגמה ששמעתי לפני כמה שנים. אני לא הלכתי לבדוק את זה בגמרא, אבל שמעתי שבגמרא כתוב שאם הולכים ביחד יהודי וגוי, כן? ולגוי יש מקל, היהודי צריך לנסות, אם אני זוכר, ללכת מצד שמאלו של הגוי. מפני שאם היהודי, כך אני מבין, הולך מצד ימינו, הגוי יכול בקלות, כן, אם הוא נושא את המקל בצד שמאל, לשלוף ולהכות אותו. החשדנות הזאת, כן? זאת אומרת, השריקה היא נתפסת כסמל של האויב האנטישמי באירופה. זהו, אז דוס פייף. אז החתולה האדוקה, אמנם היא לא יהודייה, היא חתולה, אבל היא דתית, והיא שומרת על כל מיני כללים שגם יהודים שומרים, אז היא... אולי זה חתולה חושבת שלשרוק זה כמו חוצפה. שלשרוק זה כמו להתנהג כמו גוי, וזוהי חתולה דתייה, כן, וקצת יהודיה. נכון. תמשיכי אנה, המשפט הבא. שום דרך ארץ אין הימלה. לא, את דילגת, אנה, זה באונדס קוקן גלייך. לא כתוב דס, דוס. אונדס קוקן גלייך, כן. I start to speak like שלמה. דוס קוקן גלייך שום דרך ארץ. אוקיי, אונדס קוקן גלייך שום דרך ארץ. החתולה... She's looking straight to the... אנה, תשמעי, אני מנסה לעזור לך, חכי רגע. החתולה ממשיכה לדבר על דברים לא טובים שיש בציפור. כן. אז איזה דבר לא טוב? דוסקוקן גלייך און דרך ארץ. תרגום, אנה. It's not nice to looking on the... לא כתוב it's not nice. לא. החתולה אומרת על הציפור, היא שורקת, ומה עוד היא עושה? This cook, gleich, it's like, gleich, שום דרך ארץ, to the word, to the word. לא. אז אומרת החתולה, הציפור שורק, מה עוד יש לו? דוסקוקן, להסתכל, ההסתכלות, מסתכלת. שהציפור מסתכלת, און שום דרך ארץ. היא מסתכלת ישר, גלייך, מסתכלת ישר עליך, על כל מי שעומד מולה, און שום דרך ארץ, ללא שום כבוד למי שעומד מולה. דרך ארץ זה התנהגות של כבוד. זאת אומרת, החתולה אומרת, הציפור לא תזכה לעולם הבא, כי היא שורקת כמו גוי, והיא מסתכלת עליך בחוצפה, ללא דרך ארץ, ללא כבוד. בלה, תמשיכי. סליחה, in the himmel, to the heaven, to the... זהו, אז הציפור מסתכלת לא עליך, אלא על השמיים. מי יושב בשמיים? אלוהים. הציפור מסתכלת על השמיים כאילו על אלוהים. כן, מסתכלת משמיים. כן, וצריך כשמסתכלים על השמיים, זה אני מוסיף, שם יושב אלוהים.
צריך אבל- ביראה, בכבוד, היא מסתכלת ללא יראה. הציפור הוא לא אדם רליגיוזי, ולכן נכון. הוא לא יזכה לעולם הבא. בלה, תמשיך. Das reißen sich Arois von Steig zu der sindiger Welt, zu der freier Luft, תרגום. zum offenen Fenster. אני פשוט גומרת את המשפט. Open the window, yes, open window. כן. Das reißen sich Arois von Steig. היא... מה הפועל? רגע, מהו הפועל? Arois reißen? כן, עכשיו המילה דוס, חשוב לי שתחשבו על זה. מה זה עושה למה שבא? זה הידוע של ציפור, כי היא חיה, היא לא בן אדם. לא, לא, לא. הדוס בא ביחד עם מה? עם הרייסנזיך. אז מה זה עושה לרייסנזיך ברגע שיש ידוע דוס? דוס הרויס רייסנזיך. איך היינו מתרגמים את זה? כאשר יש ידיעה, כן? אז המילה שבאה אחר כך זה סובסטנטיב. הרויס רייסנזיך זה סובסטנטיב? לא, כן. זה פועל. לא. ברגע ששמים דוס זה הופך לסובסטנטיב. ולכן הרויס רייסנזיך זה פועל. אבל ברגע שאנחנו אומרים דוס הרויס רייסנזיך, זה הופך את הפועל לשם עצם, ואז אנחנו צריכים לתרגם עצם המאמצים להשתחרר מן הכלוב. זיכרו ישראל, לקרוע את עצמך מהמקום שאתה, זיכרו ישראל ביידיש זה לפרוץ החוצה. דוסרו ישראל זיך, המאמץ לפרוץ החוצה, לצאת מהכלוב. בלה, אוקיי, כן, בסדר. האם זה, אוקיי. אז דוסרו ישראל זיך, כן, תמשיכי את התרגום. ושטייג zu der Sündiger Welt, עד פה. לעולם החוטא, המלא בחטאים. זאת אומרת, החתולה כבר מוצאת עוד חטא אצל הציפור. זה שהציפור, כן, קופץ על הברזלים של הכלוב, ורוצה לצאת, לאן היא רוצה לצאת? zu der Sündiger Welt, לעולם מלא החטאים. בינגו. zu der freier Luft. רגע, אבל קודם, לעולם מלא החטאים. זאת אומרת, הציפור הוא לא ציפור אדוק, הוא לא ציפור רליגיוזי, הוא שואף לאל החטא. זה הלוגיקה של החתולה. כן, in der freier Luft, כן? zu der freier Luft, zum offenen Fenster, לאוויר הפתוח, החופשי, לחלון הפתוח. למה לחלון הפתוח? הרי הציפור בתוך הכלוב. To be free. היא מנסה. כן. טיבו של ציפור, שאם הוא יצא מהכלוב, הוא ירצה בשלב הבא מיד לצאת אל העולם דרך החלון. עוד משפט. Sie ist noch einmal a Katz in a Steig gesessen. תרגום. האם זה היה עוד noch einmal a Katz? was happened, it was happened, I think. כן, כן, אבל בלה, את קראת נוחמול, וצריך את האינטונציה להגיד, צייז נוח המול הקצין הסתיים. נכון, נכון, כן. נכון. Never was happened like. כן. צייז נוח המול הקצין האם אי פעם ישבה חתולה בתוך כלוב? She will sit in the Steig. כן. ציהות נוח המול אפרו מקץ הזוי גפייפן? הזוי? האם אי פעם... לא, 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 המילה האחרונה, ביידיש. גפיפן. גפיפן. לא גפייפן, גפיפן, כן. גפיפן? האם אי פעם חתולה אדוקה
ככה, גפיפן, מה זה? זה גם כן... If you are so, האם היא what you want, you don't look anybody around you. האם, לא, English these words. לא, אנה, פייפן זה לשרוק כאן, זה הכל. עכשיו, מבחינת הלוגיקה של החתולה, מה קורה פה? בלה. היא צדקנית, היא אומרת, מה, אני פעם ישבתי בכלוב, אני פעם שרקתי ככה? נכון, עכשיו תשמעו. כאשר אתם שומעים, ואני אגיד את זה במפורש, את המפלגות הדתיות, מאשימות את המפלגות החילוניות, על זה האנשים במפלגות החילוניות מתנהגים לא כמו יהודים שומרי מצוות, ורואים בזה חטא. זה אותו חתול, שרואה את העולם רק מתוך הפרספקטיבה של הבנתו את הקיום האנושי. אם אתה לא כמוני, אתה חוטא. אין לי ספק שפרץ בראשית המאה ה-20 הקדים את זמנו, ואפשר לקרוא את הסיפור הזה גם ככתב האשמה אירוני על כל מי שחושב שהזולת שמתנהג לא כמוהו הוא אדם חוטא. הלאה. אז זוהי זמרי בן סלודיג גפיפן? לא, משהו לא בסדר שם. אז זוהי? זמרי בן סלו, זה כאילו איזה שם? זמרי בן סלו? קודם צריך לקרוא את הדבר. זמרי בן, מה האותיות של המילה אחרי בן? סלו זה סמך למד וו א', ותוספת דיג, כמו זמרי בן סלו. בן סלו. סלו, נכון, סלו. האם מישהו יכול לעזור לי? יש כאן איזו רמיזה לתורה. כן, זה עושה מעשה זמרי ומבקש שכר כפנחס. כן, אבל מה זה זמרי? הוא בן סלו באמת? אני לא זוכר את השם סלו, אני זוכר את השם זמרי. יודע, גם אני זוכר, אבל לא זוכר את סלו. מישהו יכול לבדוק בגוגל זמרי בן סלו? האם זה אותו זמרי שאנחנו מכירים? עוד רגע. זה מתברר שהחתולה הזאת היא גם תלמידת חכם. מכירה את המקורות. כן. אוקיי. זמרי בן סלו, לפי המקובל, הוא נשיא שבט שמעון במסע בני ישראל במדבר. לפי המסופר בתורה, ערב כניסתם של בני ישראל לארץ ישראל, בעת חנייתם בשיטים, בשנה ה-40 ליציאת מצרים, חטאו בני ישראל במעשה זנות עם בנות מואב ועבודה זרה של פאור. כן, ואיפה העניין? הוא ביקש שכר, זמרי? על מה הוא ביקש שכר? אני לא רואה. לא כתוב? לא עד כדי כך. אולי רגע אחד. אני מדליק לי את הוונטילטור. רגע. על ידי כך שיבוא בעצמו על כזבי בת... רגע. זמרי ביקש לפני משה רבינו להתיר זנות בני ישראל עם בנות מואב, על ידי כך שיבוא בעצמו על כזבי בת צור המדיינית בדרך של זנות,
לידיעת כל ישראל. אוקיי, בסוף ה- אנחנו מבינים למה החתולה האדוקה מתכוונת. שהציפור הזו זה מנסה להכשיר את השרץ. בדיוק, כאילו, גם חוטאת וגם רוצה להצדיק את החטא שלה. כן. עכשיו תקראי עוד פעם את כל המשפט ביידיש, כן? אוקיי. Sie ist noch einmal a Katz in a Steig gesessen. Sie hat noch einmal a frume Katz azoi gepfiffen. Azoi Zimri ben Saludig gepfiffen. אוקיי, אזוי זימרה בן סלודיק גפיפן. זאת אומרת, האם חתולה אי פעם שרקה בסגנון של זימרי בן סלו המושחת? הלאה. Unashod wenn das frische Herz in der frumer Katz. וחבל, תמשיכי לקרוא עוד קצת. Es ist doch a lebendige Sach, a teure Neshome, a Funk von der אבל Heuch. תקראי עוד פעם את המשפט, ונשוד. Unashod wenn das frische Herz in der frumer Katz. תרגום. וחבל, או שאסון, כאילו מה זה? וחבל, בדיוק. וחבל, בוכה הלב הטרי, הלב הטהור אולי? איך כתוב ביידיש? פרישה. פרישה זה כמו חדש או טרי. רגע, אולי תקראי עם כמה מילים לפני ואחרי, מילה לפני ואחרי. ונשוד wenn das frische Herz in כתוב der פרישה, רגע, בטוח שכתוב פרישה? כן. לא פרישה. תגידי לי אותיות. מישהו רואה אחרת? לא, אותיות, לא, זה לא עניין של ניחוש, כן. פי ריש יוד שין עין. אוקיי, ונשוד wenn das frische Herz, וחבל בוכה הלב הטרי. דתים hearts. לא, כתוב טרי. הלב הדתי, הלאה. in der frumer Katz, אצל החתולה האדוקה. כן. Es ist doch a lebendige Sach. כן. זה הרי דבר חי. הציפור, הרי דבר חי. הלאה. זה ציפור. התייר נשומה, נשמה יקרה. כן. הפונק פונדר הויך. הפונק מה? פון? פונדר הויך. כן. ניצוץ מהגבהים. נכון, יש פה כמעט רמז לתורתו של הארי הקדוש, כן? על הניצוצות. אוקיי. Der Katz kommen Tränen in die Augen. כן. לחתולה מגיעות דמעות לעיניים. למה החתולה בוכה? מרוב צער על הציפור. מרוב צער... קרוקודייל, פלש, כמו קרוקודייל. אנה, את מגלה לנו את הסוף. מרוב צער על הכוונות שעוד מעט מה יקרה לציפור, כן. כן. למה אנה מגלה? בלה, לא תפסתי. שהיא אומרת שזה מזויף, היא אומרת שזה פולס. כן, פולס זה קרוקודייל. ודאי שזה פולס. הלאה, כן. לא, מבחינת החתולה זה לא פולס. החתולה מאמינה, כן? פרץ עושה ממנה משהו אירוני. דרכם של אנשים שמאמינים שאיך שהם רואים את העולם, זוהי הדרך היחידה לראות את העולם, היא תמיד אמיתית. וזהו האסון של אנשים פנאטיים, ואנשים שלא מבינים שאת העולם אפשר לראות בהרבה צורות, ומגיע כבוד לכל אחד שרואה את העולם בצורה אחרת, מבלי להזיק לזולת. זה כל העניין, כן. אוקיי.
Und das ganze Unglück ist, was der Sündiger Guf ist also schön, אוקיי, Ja. תראו, וכל האסון הוא שהגוף החוטא הזה הוא כל כך יפה. רבותיי, יש לכם מקבילה מה שקורה בירושלים? בתחנות האוטובוסים, או מה שקרה, גם היום, אני חושב. כן, אני. כאשר היו מופיעים, או באוטובוסים או על התחנה, תמונות של נשים, סוגים מסוימים של תושבי ירושלים, היו משחיתים את התמונות. מרוססים עליהם צבע. יותר מדי יפה, זנות וכולי. אי אפשר לראות שאין פה מקבילה. הלאה. Der Eulem הזה, der Riber, azoi lustig. Der יצר הורה, azoi stark. אז הגוף החוטא הזה הוא כל כך יפה. העולם הזה, אם כך, כל כך מאיר. לא, לוסטיק... מה זה der Riber כאן בדיוק? רגע, לוסטיק זה לא ליכטיק. לוסטיק, זאת אומרת, נוטה לבילויים, כן? לוסטיק. מלשון לוסט. כן. לוסטיק. לוסט. שמח ללא חשבון, כן. כן. העולם הזה, מה דריבר כאן בדיוק עושה? דריבר, מה בא אחרי המילה דריבר? אזוי לוסטיג. דריבר, אוילם הזה דריבר, אזוי לוסטיג? על כן, או בגלל זה, כן? איבר דר, איבר דם, בשל כך. דריבר, כן. דר יצר הורה, אזוי שטרק. היצר הרע הוא כל כך חזק. כן. ועל זה החתולה בוכה. על זה החתולה בוכה. ובלי להיכנס לפרטים, דבר אקטואלי ביותר, שהיום הפסיקו לדבר על זה, אבל זה קיים, השילוב בין כאילו דתיות ויצר הרע, יש לנו בעיתונות בחודש האחרון מספיק מאמרים. הלאה. כן. Wie können Sie klein süß Vögele sich entgegenstellen dem מישהו רואה מה כתוב כאן? The schrecklichen größten יצר הורה? אוקיי, תרגום ועוד מעט אבקש גם פירוש. Wie können Sie Vögele sich entgegenstellen dem יצר הורה? איך יכולה ציפור קטנה, מתוקה, שכזאת, לעמוד... לא, אנטגנשטלן. להתנגד, לעמוד נגד. נכון. נגד היצר הרע הגדול, הנורא הזה. כן, עכשיו השאלה היא, מה עושה הטיעון הזה אצל החתולה? היא כאילו אומרת, ציפור כזאת קטנה לא מסוגלת לעמוד נגד היצר הרע. האם הארגומנט הזה זה לטובת הציפור או לרעתו? שאלה פילוסופית. לא רק פילוסופית. מה זה שרק לייבן? שרק לכן, השרק. נורא. נורא. אוקיי. השאלה שלי היא, המשפט הזה, מה מקומו בארגומנטציה של החתולה האדוקה? החתולה אומרת, היא בעצם לא אשמה, אבל אולי אני אגאל אותה, אני אביא לה מחילה. יפה, עוד משפט. Und was mehr es lebt, mehr sündigt es. תראו. וכמה שהיא חיה יותר, היא חוטאת יותר, הציפור.
רבותיי, יש לנו כאן ארגומנטציה To better גאונית, to kill גאונית, to kill before than to looking for this. exactly, זאת אומרת, כל כך אקטואלי. לגמרי. לגמרי. עוד משפט. רגע, עוד לא גמרנו עם זה. כן. Und was mehr es lebt, mehr sündigt es, größer wird sein die Strophe. ואז ככל שהיא חיה יותר, היא חוטאת יותר, והעונש יהיה יותר גדול. ועל כן צריך לחסל אותה, כדי שיהיה לה עונש קטן, ותחטוא אחלה טיעון, אחלה תעשה טיעון. פחות חטאים. כן. כן. זה פנטסטי. טיעון נהדר. אוקיי. שלמה, תקרא. Und ein heilig Feier. לא כתוב, לא שלמה, כתוב הייליק, הייליק. Und ein heilig Feier hat sich לא כתוב angezündet in den Katz. ואש קדושה הוצתה בחתולה. כן. Und sie ist Aroip gespringen auf den Tisch, והיא קפצה החוצה על השולחן. לא, למה החוצה? הרויף. היא קפצה למעלה על השולחן, כן, לא החוצה. לא כתוב הרויף, כתוב הרויף. על השולחן. למעלה על השולחן, auf den Tisch, wo die Steig mit dem Singvogel ist gestanden und es fliehen schon Federn ins Zimmer. טוב, תקרא את זה עוד פעם, כי עשית כמה שגיאות שאין לעשות. כן, עוד פעם את המשפט. Und heilig... לא, זה, המשפט הבא. כן. Und sie ist Aroip gesprungen auf den Tisch, wo die Steig mit dem Singvogel ist gestanden und es fliehen schon Federn ins Zimmer. כן, תרגום. והיא קפצה כלפי מעלה על השולחן, איפה לא כתוב איפה, כתוב און די שתיים. לא, וואו. לא וואו. לא, זה כתיב ישן, שלמה, זה כתיב וואו. ישן לפי למה, וו. Wo die Steig mit dem Singvogel ist gestanden. נכון. איפה שהכלוב עם ציפור השיר עמדה, נכון. und es fliehen schon Federn und Zimmer, וכבר מרחפות נוצות בחדר. זאת אומרת, החתול חיסל את הציפור. השאלה שאני שואל, אם הציפור בתוך הכלוב, איך החתול הצליח לרצוח אותה? בואו נראה את ההמשך. ההמשך הוא קטע חדש. בסדר. בלה, אפשר לבקש קצת העלאה? כן, אני מעלה את זה, כן. Wenn hat die Katz geschlagen, תרגום. היכו את החתול. למה היכו אותו? תכף נראה, לשלוג. לא, כבר יודעים. אם עפו נוצות, והיא כנראה הרגה את הציפור. כן, אבל אני שואל, רגע, שלמה, עפו נוצות בחדר. מה זה מזכיר לכם מבחינת ההיסטוריה היהודית? פוגרום. פוגרום, נכון. שהורגים אנשים. הלאה.
די שלג gehommt sie on Verleib, לא יודע, die Schläge gehommt sie on Verleib. Die Schläge nimmt sie on Verlieb. Die Schläge nimmt sie on Verlieb. אני לא מבין מה אני קורא. אז אני קורא מחדש. Die Schläge nimmt sie on Verlieb. Die Schläge nimmt sie on Verlieb. ההכאה, המכות, כן, nimmt sie on Verlieb. אונמן, מה הפירוש של המילה אונמן ביידיש? לקבל. החתולה מקבלת את המכות שהיכו אותה, באהבה. הלאה. זיהות פרום abgekrächt. לא אפ. abgekrächt. היא נאנחה הנחה דתית. כן, הלאה. מאום תישית. אופגמיאוצ'ית. אופגמיאוצ'ית. מיאו. לא יודע מה זה. מה שאנה עשתה עכשיו. היא נאנחה ויללה יסר ליכטן על חטא והיא הכתה על חטא. הימר ליכן. לא, אתה חייב קודם לקרוא נכון. אם אתה לא קורא נכון, זה ברכה לבטלה. תקרא עוד פעם בבקשה, דישלק, הוצי, אונגנומר פרליב, ואז משם. דישלק, גהומצי און פרליב, זיהות פרום אבגקרחט. לא כתוב אבגקרחט. עד פה. המילה אובגקרחט, אתה תרגמת נכון שהיא נאנחה בצורה אדוקה, אבל למה לא כתוב זיהות פרום גקרחט? אילו היה כתוב זיהות פרום גקרחט, היא נאנחה בצורה דתית. אבל לא כתוב גקרחט, כתוב זיהות פרום אובגקרחט. מה ההבדל בין גקרחט ואובגקרחט? הקרחטן הזה חזר ונשנה. בדיוק ההפך. המילה אופ זה פרפיקס שכאשר מוסיפים אותו לפועל, הכוונה היא שהפעולה נעשתה באופן חד וחד פעמי. זיהות פרום אובגקרחט, היא נאנחה הנחה אחת ותו לא. האופ זה עשיית פעולה באופן החלטי וגמור. אז השאלה שלי מבחינה סגנונית, אילו אתה היית שלמה י"ל פרץ, היית בוחר לכתוב זיהות פרום גקרחט או זיהות פרום אובגקרחט? אני חושב שאיך הוא דמיין לעצמו, זה תלוי איך הוא דמיין לעצמו את החתול, את התגובה שלה. אז אני שואל אותך, איך אתה מדמיין שהוא דמיין מה החתול עשה? יש פה כמה דברים שהיא עשתה. דבר ראשון, היא נאנחה, אחר כך היא יללה, לא, שלמה, אתה עובר על משפט שכרגע אנחנו לא דנים בו, אני רק דן זיהות פרום אובגקרחט, רק זה.
למה הוא בחר בלכתוב אובגקרפט ולא זיוט פרום גקרפט? על זה אני שואל, על הבחירה הסגנונית להשתמש במילה ככה ולא אחרת. זה לא קשור להמשך. אין לי מושג. מי יכול לעזור? או לתת השערה? זו הייתה הנחה קצרה, זה כאילו היא נאנחה וזהו, ואחר כך היללה. אחר כך לא, אחר כך תעזבי, בלה, אנחנו כן. מדברים רק על זה. אז את אמרת שלפי הבנתך, זו הייתה הנחה קצרה. אבל דתית, פרום. כן. Ruma. את כמעט אמרת את הכל, אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו. אילו פרץ היה כותב, זיוט פרום גקרחט, אז אני מתאר את החתולה שבאופן דתי אומר לו, לא רבותיי, היא לא סובלת. זיוט אובגקרחט, היא נאנחה רק פעם אחת, מכיוון שהיא אמרה, וואלה, טעיתי. אבל טעיתי לא בגלל שהיא הרגה את הציפור. היא טעתה כי הביצוע כנראה, נראה את זה בהמשך, לא היה מושלם. אז ההנחה שלה היא לא הנחה של איך אומרים? של לחזור בה על מה שהיא עשתה. זוהי הנחה של פרופסיונל, של מקצוען, שאומר וואלה, לא עשיתי את זה כמו שצריך. ועל זה לא צריך להתייסר, מספיק שאתה נאנח פעם אחת. ונראה את זה עכשיו בהמשך. שלמה תקרא עוד פעם את המשפט הבא. מר וזי שוין. לא. המשפט הבא זה אחרי אובגקרחט. אובגקרחט, אובגמיוצ'י. אובגמיוצ'י. זאת אומרת, יללה. כן. יללה אחת. אבל פעם אחת. האופ הזה, היא עשתה מיהו פעם אחת בצורה החלטית וזהו. היא לא מתחרטת. היא רק הבינה שמשהו לא עשתה טוב. לא שהרגה אותו. בביצוע לא היה טוב. מבחינה מקצועית, הלאה? הימר ליכן על חטא. לא כתוב ימר ליכן. כן, זה מה שכתוב, למרות שצריך להיות יומר ליכן. כתוב ימר ליכן? כן, עם עין במקום א' קמץ. טוב, צריך באמת, כמו שבלה אומרת, כנראה צריך להיות היומר ליכן על חטא. מסביר פרץ, המיאוצ'ן הזה, פעם אחת, אובגמיאוצ'ט, זה היה היומר ליכר על חטא. איך היית מתרגם? הכאה על חטא. סליחה? הכאה על חטא. כן, אבל איזה הכאה? יומר ליכן זה פה מסביר איזה מין הכאה. הוא לא אמר על חטא, היומר לכר על חטא. מה זה המילה יומר ביידיש? זה דמעות. לא. יומר, המילה יומר, ודאי יש מילה בעברית שהיא מדויקת יותר ממה שאני אגיד. יומר זה להתבכיין, בכייני, על חטא בכייני. כן? עכשיו, להתבכיין, אתם תגידו, כשאנחנו אומרים שמישהו בכיין, האם אנחנו אומרים שהאיש בוכה מתוך תודעה מוסרית, או אנחנו אומרים דבר אחר? אני נכנס ליותר מדי רזולוציות דקות. על חטא בכייני אני מבין
זה על חטא שאיננו מלווה בחרטה, ואיננו מלווה במודעות למעשה שהחתולה עשתה. זה אולי רק מלווה באיזה צער על ביצוע לא מושלם. שלמה, המשפט הבא. Mehr wird wie schon nicht זינדינן. לא. אולי אני לא רואה פה. זינדיגן. זינדיגן. זינדיגן, הגימל פה זה בכתיב מיושן, צריך להיות קוף. מר וזין נישט זינדיקן. עד כמה שאני מבין, פרץ שם בפי החתולה את הוודאות שזי, הציפור, ואת מר נישט זינדיקן, לא תחתו יותר. הלאה. Die kluge Katz versteht, vor was man hat sie geschlagen. תרגום. לא, החתולה הנבונה הבינה, החכמה, כן. הבינה, לא, אתה צריך לכבד את הזמן של הפועל. פרשטייט. זה זמן עבר, עתיד או הווה. הווה. אז תתרגם להווה. החתולה החכמה מבינה על מה היכו אותה. עכשיו נראה אם היא באמת הבינה, תמשיך. Mehr wird sie auf kein Schlagnisch verdienen. יותר... לא, רגע. שוב, אם הקריאה לא מדויקת, אנחנו לא מבינים. תקרא עוד פעם. Mehr wird sie auf kein Schlagnisch verdienen. הוא קורא נכון, יחיאל. אוקיי, אז אני שואל, זה מה שכתוב, זה מר ואת זי אויף קיין שלג נישט פרדינן. תרגום. יותר היא לא תזכה במכות. לא, פרדינן זה לא תזכה כאן. להרוויח. יותר היא לא תרוויח מכות. אומרת החתולה, למה היא בטוחה שיותר היא לא תקבל מכות? לא מפני שהיא לא תרצח יותר ציפורים. עכשיו נראה למה היא חושבת שיותר לא ייתנו לה מכות. משפט הבא. Man hat sie geschlagen, versteht die Katz, dafür, weil sie hat verferdert die Stube. לא, המילה, שתי המילים. דרפר, weil sie hat, ומה המילה הבאה? verferdert. לא. verfedert. זאת אומרת שהיא מילה בנוצות. זה צריך להיות פרפדרת, אבל זה כתוב באמת פרפדרת. בכתיב, אבל צריך להיות פרפדרת דשטו. תתרגם את המשפט. היכו אותה, כך מבינה החתול. נכון. בגלל זה שהיא פיזרה, היא גרמה להתפזרות נוצות בחדר. נכון, לא בגלל הרצח. כן? היא פשוט בגלל הלכלוך. טוב, הלאה. Weil auf dem weißen gestickten Tischtuch sind geblieben Flecken von Blut. תראו. בגלל שעל מה זה גשטינקן? זה מפה. לא, הטישטוך זה מפה. גשטיקט, נדמה לי טוב, אני לא אישה, אבל... אולי זה סרוג, מפה של סרוגה? לא סרוג, אלא כנראה כששמו
שמים קישוטים עם חוטים על המפה, איך אומרים? רקמה? משהו כזה. מכיוון שעל המפה הרקומה הלבנה, seinen geblieben Flecken vom Blut. נותרו כתמים של דם. זהו. לכן חושבת החתולה, היא קיבלה מכות. לכלכה את הבית עם נוצות והשאירה קטעי דם על המפה, ביצוע לא מקצועי של רצח לא מושלם. כן, גשטיקט זה רקום, אני רואה במילון. אמברוידד. אמברוידד, כן. אנא, הלאה. עזה פסק, מוז... עזה פסק. עזה שק, לא שק, זה... פסק. פסק זה מילה עברית. כאשר את הולכת לבית משפט, ואת עשית משהו לא טוב, עושים לך משפט ומוציאים פסק דין. אומרים מהו העונש. אז הפסק, הכוונה, הלאה, תקראי עוד קצת. מוס מן מקיים? לא. מקיים זין גוט. אוקיי. אז הפסק מוזמן מקיים זין גוט. תרגום. She have to do it something good. טוב. כן, זאת אומרת, אם אני מבין את איך פרץ כתב... What she made it, when we understand. אנה, או שאת מדברת או שאני... פסק דין כזה, מהו פסק הדין שחושבת החתולה? היא קיבלה מכות, מכיוון שהיא לא עשתה את הרצח בצורה פרפקטית. אז החתולה אומרת, אני מבינה למה נתנו לי מכות, כי עונש כזה צריך לעשות, מעשה כזה שעשיתי, לרצוח ציפור צריך לעשות טוב, לא להשאיר נוצות ודם. הלאה, נכון. שטיל, סיילנס, שטיל, לא, תקראי משפט שלם. שטיל. כן, זה משפט שלם, שטיל, פרום. שטיל ופרום. פרום. Quiet and with religiously. religious. זאת אומרת, עבודה כזאת שהחתולה עשתה, צריך לעשות רצח בשקט ובדתיות, רליגיוזיות. יותר מסירות דתית. משפט הבא. אז זול, kein Feder, nicht fliehen. Will be this what the bird have, the skin, this. כן, זאת אומרת שנוצות לא יעופו בחדר. כן, there will be not any sign of the murders. נכון, הלאה. אתם מבינים? רגע. לחתולה הזאת יש a murderous conscience. יש לה, איך אומרים, מצפון של רוצח. הלאה. כן. כאן Tropfen, Blut, nicht
fallen. So there will be silence, no blood on the scene. It's like the police will come, will not find any sign of the כן. murder. ישתפל, שלא ייפול, לא תיפול אף טיפת דם. כדי שלא תיפול אף טיפת דם, אם אני שם את עצמי במקומה של החתולה, אני צריך לטרוף ולבלוע את הציפור בשלימות, אז לא יהיה דם. כן, משפט הבא. Und als man hat dem zweiten Singpoinele gekauft. So they was going to buy another three. No, it was not going, they buy another. They buy. The second את ציפור השיר השני, מה קרה? תמשיכי. Und in Stub gelost. So she when they bought the second, she was killing another. לא, וכאשר קנו את הציפור השנייה, und in Stub gelost. איך תתרגמי את זה? This in the room gelost. She was how to say? לא זה לשחרר אותו בבית. קנו ציפור שני ונתנו לו להיות בבית חופשי. כן. Sie eichen schön still und fein der Worgen und mit die Feder zusammen eingeschlungen. יפה, תקראי את המשפט עוד פעם, כי אני רוצה שיהיה ברור, שיהיה לך ברור מה את קוראת, כן? hat sie רגע, אנה, מי זה זי? sei לא. sie. בסדר, זי, אז אני שואל... sie, it's she, the חתולה. אוקיי, הוד זי, כן? Hat sie in der past, hat sie schön still und still is the silence, נכון? כן, הלאה. In der still und fein der Worgen. Der Worgen. So she was killing him. רגע, אנה, מהו הפועל פה? Well, it's still und fein der Worgen sich. כן, לא זיך, אלא הוט דר וורגן. Hot der Worgen, in the past, in the past. לחנוק. Yes, she was killing him in the past. So, נכון. איך אומרים לחנוק באנגלית? I don't know, she was... Suffocate. Suffocate or choke. To suffocate. אוקיי, נכון. הוד זי שטיל דר וורגן. She was doing perfectly. In silence, כן? In silence and with the precision, yes? Precise. איך כתוב ביידיש, הלאה? Precise, it's... דר וורגן. No, mit der Federn zusammen eingeschlungen. Zusammen mit die Feder eingeschlungen. והיא בלעה, החתולה בלעה את הציפור השנייה, ביחד עם הנוצות, כדי שלא יישאר דם על השטיח. There will be not any sign of the murders. נכון. זהו, אנחנו נצטרך לעצור כאן, ואני שואל, בלה, כמה חסר? כמה קרה? כמה חסר? עוד בערך עמוד. כן, אבל זה קצת. וכמה קראנו?
קראנו 2.5 עמודים, נכון? כן, זה היה כן. טוב. אוקיי. עכשיו, יש לנו עוד 1.5 דקות, אני רוצה לשאול אתכם, אם עושים סרט מצויר, יש לזה סיכוי? דווקא לזה טוב. כן, זה ממש כמו תום אנד ג'רי. בדיוק. טום אנד ג'רי. כן. אבל זה יותר מאשר תום אנד ג'רי. כי תום אנד ג'רי זה רק עניין של לרוץ לפה, לרוץ לשם. יש לזה הרבה אירוניה, סרקזם, ואפילו סרקזם, נכון. סיפור אקזמפלרי, ואקטואליות וכולי. טוב, אנחנו נפגשים ביום שני הבא, 5:45, כדי לקשקש, תודה רבה. אלא אם כן יש למישהו שאלה או קומנטר, נעצור כאן. תודה. אז תודה רבה. תודה רבה. להתראות, מאוד, ביי ביי. להתראות, ויאיר, תודה. תרגיש טוב. תודה רבה. להתראות, שלום שלום. שלום, שלום.